שבע סיבות למה כדאי לכם להתנדב. זה משדרג את קורות החיים. 80% מהמעסיקים אומרים שהתנדבות נותנת יתרון בקורות החיים. לא שהשורה על העבודה שלכם בפיצריה בגיל 17 לא תורמת, כן? אבל קצת פחות. זה ממש מרשים בדייטים. רק תדמיין את העיניים הנוצצות שלה כשתספר לה על הילד שכמעט אימצת במשלחת הומניטרית לאפריקה. זה מסייע לירידה במשקל. בין אם אתם אוספים זבל מחוף הים או מטיילים עם כלבים עזובים, התנדבות יכולה לעזור לכם להשיג את הפיגורה שתמיד חלמתם עליה. התנדבות עושה טוב לבריאות. מחקרים מוכיחים שהתנדבות מאריכה חיים, מורידה לחץ דם, מונעת דיכאון ומעכבת הזדקנות. אז תחשבו אתם מה עדיף לכם, להתנדב או חלילה לעשות ספורט ולשמור את תזונה? בזכות ההתנדבות תרוויחו כישורים חדשים. מנהיגות, פתרון בעיות, עבודת צוות, בום. חסכנו לכם זמן וכסף על קורסים ואפילו הנבחן בסוף. זה פשוט יעשה אתכם מאושרים. מחקרים מוכיחים שהתנדבות משפרת את המצב הנפשי. ובואו, עם יד על הלב, מכירים מישהו שלא צריך לשפר אותו? מעשה נדיב, קטן ככל שיהיה, לעולם אינו מתבזבז. וכולם בקטע של מחזור עכשיו, אפילו דיקפריו. אז יאללה, תצטרפו לטרנד. נתינה קטנה מובילה לשינוי גדול. מפעל הפיס. דברים טובים מתחילים כאן.